שלום לכל החברים והחברות בצרפת. אני הייתי צריכה להיות אצלכם ממש עוד מעט ולהופיע עם רוני אלתר הנפלאה שגרה בפריז, אבל לצערי זה נדחה, ולצער כולנו אנחנו צריכים לחכות קצת ולהישאר בבתים. אז אני רוצה לשלוח לכם חג שמח ושניפגש בקרוב ונתחבק ונהיה בחברת מוזיקה ואנשים שאנחנו אוהבים, אמן. בינתיים תשמרו על עצמכם. מרסי בוקו, ז'ה ווזם. Bonjour à tous. Je sais que ce n'est pas une période facile, pour moi aussi. Mais on peut essayer de trouver de la lumière dans ces chaos. Dans la musique, par exemple. À bientôt, j'espère. Je vous embrasse. והשמיים התכסו בלטה עד התהום. זו כמעט הייתה שעת בין הארבעים של חיי, אבל את באת לי פתאום, באת אליי פתאום. התחלתי במסע שלי עד כאן.